כולנו מכירים את המשפט, ביתו של אדם מבצרו. אך מה קורה אם מישהו מחליט באמצע הלילה לחדור לך למבצר? זה בדיוק מה שקרה לפני שבוע בשכונת נופי הסלע שבמעלה אדומים, וכמה ימים אחר כך גם בשכונת פרי מגדים שבעיר. בשלושת החודשים האחרונים נפרצו מעל 20 דירות. הגנבים השאירו מאחוריהם בתים מבולגנים, תושבים סוערים, וגם לא מעט סימני שאלה. אתה יכול להראות לי מאיפה הם נכנסו? הם נכנסו מכאן, מהמרפסת. אנחנו בקומה שלישית. שלישית, אוקיי. אבל מאוד קל לעלות כאן, מאוד, מאוד. מסתבר שכן. ממש, אתה עולה, הם היו קודם בקומה הראשונה, עלו, טיפסו ככה לקומה השנייה, עלו לקומה שלישית. זה בעצם כמו לוגו כזה. זה כמו לוגו כזה שקל מאוד לטפס. העניין הוא, מה שאותי מטריד מכל העניין הזה, זה לא מה שהם לקחו את הפלאפון ואת ה... 300-400 שקל שהיו כאן. הם נכנסו לשלוש יחידות דיור, היו פה 10 אנשים. אם זו הייתה פעולה חבלנית, הם יכולו לשחוט אותנו בלילה. וזה מה שאותי מטריד. התחושה הזאת שאתם בעצם חצרונים. כן, זה שפרצו לבית, זה לא מטריד אותי, באמת שלא. זה היו גנבים. יש בכל מקום בעולם, יש גנבים וגונבים. וזה שאתם חשופים בעצם... אבל אנחנו גרים פה על יד כפרים ערביים, בסך הכול בשטחים. לטוב או לרע, אני לא יודע, אבל זה מה יש. והם היו יכולים לשחוט פה 10 אנשים בשינה, ואף אחד לא היה מתעורר. כנראה שבמרפסת הזאת הם נכנסו, כי בבוקר ראיתי שהמרפסת פתוחה. המרפסת בלילה הייתה סגורה? כן, הדלת הייתה סגורה. וכנראה שלפי החוקרים שלא ראו סימנים שהם טיפסו מפה, אולי הם באו מלמעלה, אין מושג אם אני הייתי ראשון, או שהם קפצו מלמעלה ללמטה. או שהם עלו מלמטה, לי נראה שהם מלמעלה ללמטה. שדווקא מלמעלה ללמטה, סנפלינג? יכול להיות לסנפלינג. המזאפ לא מצא שום סימנים, היה אמור להיות סימנים, אם טיפסו על זה. בשש בבוקר קמתי, ראיתי את הדלת פתוחה, אין מצב שדלת פתוחה. כן. גם מזג האוויר. אני רואה את הארנק שלי הפוך על הרצפה. רוקנו אותה? רוקנו את הארנק, והארנק שלי... אחרי זה שמתי לב שהארנק שלי שתי נלב. חיפשתי את ההבטחות של האוטו. לא מצאתי את המפתחות של האוטו שלי, של אשתי, כי בשתי הצרורות יש את המפתחות של האוטו שלי. ואז הבנתי כבר שקרה משהו. מה עובר באותו רגע? וואה. מה התחושה היא בעצם? חוסר ביטחון, חוסר איזה תחושה של אובדן מוחלט של חוסר של ביטחון. ומה אתם עושים היום? התקנות של הזעקות, מצלמות, מעגל סגור. אישה מפחדת לישון פה, אני יוצא בשעות הקטנות של הלילה לעבודה, היא מפחדת לישון בלילה. ממש נכנסה לטראומה. למרות שאנחנו בקומה שלישית, הגנבים האתלטיים נכנסו מהמרפסת הזאת. לפי דעתי, הם עלו מכאן. הם השתמשו כזה, בכל העניין הזה, כסולם גנבים. בצורה הזאת הם הגיעו לכאן. ככה נראה לי, זו הדרך היחידה. אני קמה בסביבות השעה 6:30-7. ואני מחפשת את הטלפון שלי. ולא מוצאת. מחפשת, מחפשת ולא מוצאת. ואז הלכתי לשכנה שלי, ואני אומרת לה, את יודעת, אני רוצה לספר לך משהו, יש לי סיפור עם טלפון, לא מוצאת אותו. אני לא יודעת איזו אינטואיציה הייתה לי, מה פתאום, אני אף פעם לא הייתי אצלה. והיא אומרת לי, מה את אומרת? הייתה כאן משטרה עד עכשיו. אני אומרת לה, מה? איזה משטרה? אז היא אומרת, אז תדעי לך, עכשיו אני מבינה שגם אצלכם פרצו. פשוט עלו דרך הרעפים כאן של השכנה שלי פה מלמטה. פה זה כביש הביטחון. אוקיי. וכמו שאת רואה, אנחנו פה ממש כאן בקצה. הם פשוט נכנסו גם לשכנה פה, בצד שני. ואז עלו דרך הרעפים לקומה שלנו, מכאן לעוד שתי קומות, חזרו לקומה שלנו ויצאו החוצה. פשוט גנבו את המפתחות של המכוניות, של המכונית ושל האופנוע שלי, ואז עלו למעלה. בתוך הרכב של אוסנת היה התיק שלה מפוזר עם המפתחות ועם הכל. האופנוע שלי לא היה למעלה. השוטרים אמרו... זאת אומרת, הם גנבו את האופנוע, כן? הם גם גנבו את האופנוע. השוטרים הודיעו שהם תפסו את האופנוע בכניסה למעלה אדומים.
למה אני צריכה להרגיש לא בטוחה בעיר שלי? את לא יודעת, אני פשוט קמתי, רועדת ברמות שאי אפשר היה להחזיק אותי, והתחלתי לבכות כי יש לי ילדה חיילת קרבית. ואת יודעת, לצערי, מה? מה האמא יכולה לחשוב? מה? בחיים לא הייתי חשבת על פריצה. וואי, הבת שלי, מה קרה איתה? מה קרה עם הילדה השנייה? אולי יצא לבלות, אולי בא מאוחר, אולי קרה משהו. עמדתי ולא יכולתי להגיע אפילו לשוטרים. פשוט בכיתי בטירוף. בכי של פחד. תגובת המשטרה. מזה 3 חודשים פועלת כנופיית עברייני רכוש שפורצת לבתים. המשטרה עושה הכל בכדי לשים את ידה על הכנופייה, תוך שימוש בטכנולוגיה מתקדמת ופריסת כוחות רבים. המשטרה ממליצה לוודא נעילה של דלתות ותריסים, ולא להשאיר דברים יקרי ערך בקרבה דלת הכניסה, סלון או מטבח. עוד מהמלצות המשטרה, במידה ומזהים דמות חשודה, יש להתקשר למוקד 100 ולא להתעמת עם הפורצים. ראש העיר בני כשריאל פרסם בעמוד הפייסבוק שלו. בתקופה האחרונה התקיימו סיורים משותפים למשטרה ולאגף הביטחון על מנת לקבוע את מיקום המצלמות האידיאלי ברחבי העיר. עוד מוסיף ראש העיר כי נפגש עם מפקד תחנת המשטרה, סגן ניצב רפי כהן, עם השר לביטחון פנים גלעד ארדן, וכי מתקיימת פעילות אינטנסיבית, גלויה וסמויה של המשטרה בעיר. הוא מבקש מהתושבים לגלות ערנות. הקטע הכספי לא חשוב לנו. מה שחשוב לנו באמת זה החיי אדם שמאוד מאוד מאוד בסכנה כאן. זה יכול להיגמר ממש באסון. מישהו שיתעורר פתאום כשגנב כזה נמצא בפנים עם איזה מברג או עם איזה משהו, וזה יכול כבר להיגמר באסון.